תורמים יקרים, 2025 הוכיחה משהו אחד, וזה בזכותכם תורמים יקרים. כשקהילה מתגייסת, חתולים חיים טוב יותר. זו לא עוד שנה, וזו לא עוד אגודה. זו קהילה של מתנדבים שיוצאת ללכידות בלילות, בשמש, בגשם, בכדי שחתולי הקהילה יהיו בריאים יותר. מעוקרים ומסורסים, לא רק מתרבים פחות, הם חיים יותר טוב, וב-2025 זה נראה ככה. 1,577 עיקורים וסירוסים, 404 טיפולים וטרינריים, פעילויות הסברה וחינוך בבתי הספר, כמעט 500 פוסטים ברשתות, וכ-3,000 פניות מהציבור. הלכידה בהתנדבות, הזמן בהתנדבות, הלב בהתנדבות. והיכולת להמשיך זה בעזרת התרומות של אנשים שאכפת להם. זו לא רק אגודת חובבי החתולים, זו קהילה שמצילה חיים. ואם גם לכם אכפת, תורמים יקרים, תרומה אחת יכולה להיות העיקור הבא, הבריאות הבאה של החתולים, החיים הבאים.